ערב טוב. מישהו מבין למה הפאנלים שלנו מלאים במסבירני פיקוד העורף? אבל יש מישהו בעולם שעוד לא הבין שכשיש אזעקה צריך להיכנס למרחב מוגן? ושצריך לצאת מהאוטו באזעקה? אוי, אחי! בוא תראה איתי. ועכשיו בואו נדבר רגע ברצינות. יש בעיה שכדי להעביר מסרים צריך להעביר אותם המון פעמים עד שאנשים קולטים. עד שאנשים קולטים להיכנס לממד, עד שאנשים קולטים שינויים בהנחיות, התראה מקדימה, כל הדברים האלה, או לצאת מרכב בזמן אזעקה. אין ברירה, חייבים לחזור על המסרים המון פעמים עד שאנשים קולטים אותם. זה מגיע גם מתחום הפרסום, שעושים פרסומת לאיזשהו מוצר או משהו, חוזרים עליו הרבה מאוד פעמים כדי שזה יתאמה לכם בתוך הראש. אותו דבר גם בהנחיות פיקוד העורף, צריך להטמיע אותם כל הזמן. זאת הסיבה שיש את המסבירנים ברדיו, בטלוויזיה, כל ערוצי החדשות בעיקר, כי רק ככה אנחנו מצליחים להטמיע את המסרים של פיקוד העורף. הכי חשוב, אל תשכחו להירשם לערוץ, זה מאוד מאוד עוזר לי. אם אתם רוצים גם לראות עוד תכנים כאלה, תעקבו אחרי.